הזכרנו קודם שבדגים יש רבייה חד פעמית או רב פעמית. הצורות האלה מוכרות לנו גם מעולם הצומח, שם יש צמחים חד שנתיים וצמחים רב שנתיים. אבל אלה הן גם שתי אסטרטגיות שנפוצות בעולם החי. רבייה רב פעמית מוכרת לכולנו, שהרי אנו עצמנו, בני האדם, יכולים להתרבות מספר פעמים לאורך חיינו, וכך רבים מבעלי החיים. אבל יש גם רבייה חד פעמית שהיא ההפך המוחלט, ובה כל משאבי החיים מוקדשים להצלחה חד פעמית ברבייה. ברבייה חד פעמית ההתנהגות בעת הרבייה כל כך אינטנסיבית ודורשת משאבים רבים עד שהיא מחלישה את בעל החיים, את המערכת האימונית שלו, ויחד עם הרמה הגבוהה של הורמוני ההקה מביאה בסופו של דבר למוות. הדוגמה הבולטת לרבייה חד פעמית היא דגי הסלמון, ובואו נראה את מחזור החיים שלהם. כך מתחיל מחזור החיים במסה אדירה של ביצים מופרות שמוטלות על הקרקעית במעלה נחלי מים מתוקים. ראינו את זה קודם בסרטון. וכאן הדגיגים שבקעו מהביצים וניזונים עדיין משק החלמון שצמוד אליהם. הדגיגים מנצלים את התכולה של שק החלמון שהולך ומצטמצם, כפי שרואים כאן, עד שבסופו של דבר הוא מתכלה ונספג אל הבטן ומקבלים דגיגים ששוחים במים וניזונים בכוחות עצמם. מה שמאפיין אותם בשלב הזה של חייהם, הוא פסים אנכיים כהים לאורך גופם. והנה איור שמראה את הפסים האנכיים לאורך כל הגוף של הדגיגים שחיים בנחלים רדודים. בנחלים האלה הם מוגנים יחסית, וכאן הם מעבירים בין שנה לשלוש שנים, ובזמן הזה הם גדלים. בסיום התקופה הזו הם מקבלים, פגי הסלמון האלה, מקבלים צבע, צבע כסוף, ועתה הם כבר דגים גדולים, הם שוחים במורד הנחלים ועוברים אל האוקיינוס. באוקיינוסים הם יכולים להישאר תקופה שיכולה להימשך אפילו חמש שנים, ואז הם מתחילים את מסעם חזרה למקום הולדתם כדי להתרבות בפעם היחידה בחייהם. בשלב הזה הצבע הכסוף מתחיל להשתנות בהדרגה לאדום. בהמשך גם, כל, לא רק שכל הגוף הופך לאדום בוהק, אלא החרטום משנה והצורה שלו מקבלת צורת ו', מין צורה כלבית כזאת. עתה שוחות להקות גדולות של דגי סלמון אדומים למקום בו הם עצמם בקעו. במעלה הנחלים הם צריכים להתגבר על מפלים גבוהים כפי שניתן לראות כאן. הדובים מחכים לדגים האלה באזור של המפלים ודגי הסלמון הנודדים הם המרכיב העיקרי במזונם של הדובים בתקופה הזאת. אבל המסה של הדגים הנודדים כל כך גדולה, שמאות ואלפים מגיעים למים הרדודים שבמעלה הנחל, ותראו איך זה נראה. כל המים מלאים דגים. אחרי שהדגים מתרבים, הם מתים, וכל הנחל מתמלא עתה בפגרים של דגי סלמון. אבל הביצים שהוטלו על ידי הדגים לפני שהם מתו, מתחילים מחזור חיים חדש שמתואר כאן במעגל. לסיכום ראינו את מחזור חייהם של דגי הסלמון כדוגמה לרבייה חד פעמית. הם חיים שנים באוקיינוס לפני עלייתם בנהרות להתרבות, והאחר מכן הם מתים. הרבייה החד פעמית נפוצה בחרקים ונדירה ביונקים. זו דוגמה מובהקת לאסטרטגיית R, הרבה צאצאים עם מינימום של השקעה פר פרט. אם בוחנים את ההצלחה האבולוציונית על פי מספר הצאצאים שמעמידים, הרי שהחד פעמיים, אלה שמתרבים חד פעמית, מעמידים בפעם אחת ועוצמתית יותר צאצאים מאשר הרב פעמיים מעמידים במשך כל מחזורי הרבייה שלהם. נסיים בסיפור מפתיע על דגי הסלמון. זו תמונה של אגם וושינגטון בצפון מערב ארצות הברית, בצד ימין האגם, באמצע העיר סיאטל, והמים של האגם נשפכים דרך תעלה, ואגם קטן, אל תעלה ש... בתעלה ארוכה, ובסופו של דבר מתחברים לאוקיינוס השקט. אל ימת וושינגטון נשפכים נחלים רבים שבהם מתרבים דגי סלמון. בקצה של התעלה הארוכה שמקשרת בין ימת וושינגטון לבין החיבור אל האוקיינוס, בנו סכר גדול בכדי לייצר חשמל. הנה, אנחנו רואים כאן את הסכר, והסכר הזה יצר עכשיו בעיה. דגי הסלמון לא יכלו לחזור ולהתגבר על הסכר בכדי להגיע לנחלים שמעבר לימת וושינגטון ולהתרבות. לכן בנו לצד הסכר מדרגות עבור דגי הסלמון, כל מדרגה אינה גבוהה והדגים שרוצים לחזור לאגם ולנחלים, לימת וושינגטון ולנחלים, יכולים לקפוץ מדרגה-מדרגה די בקלות, להגיע למפלס המים הגבוה ומשם מעבר לסכר אל האגם. אבל הסכר יצר גם בעיה עבור היאכטות הרבות, בסיאטל יש יותר יאכטות מאשר בני אדם כנראה. והיאכטות האלה נמצאות באגם, והן לא יכולות עכשיו לעבור לכיוון האוקיינוס. לכן בנו לצד הסכר תאי שיט. תאי שיט זה מה שמצויר בשיקופית שלפנינו, והם מאפשרים לעלות ולהוריד ספינות, זה ממש כמו מעלית שיכולה לעלות בעזרת הפרשי הגובה במים, לעלות ולהוריד אה, סירות, זו שיטה שנפוצה מאוד בהרבה מדינות. פותחה בצרפת, קיימת באנגליה, בתעלות באנגליה, בצרפת מי שראה, בקנדה, בפנמה, בעוד הרבה מקומות, וזו הדרך להתגבר בשיט על הפרשי גובה בנתיבי מים. אז גם בסיאטל, במוצא של ימת וושינגטון, בנו תא שיט שמעלה ומוריד את היאכטות כמו שרואים בתמונה. אני גרתי בסיאטל, וכשהלכתי להסתכל בתאי השיט והמדרגות של הסלמון, גיליתי להפתעתי שדגי הסלמון למדו מהר יותר שקל להשתמש, יותר קל להשתמש במעלית מאשר במדרגות. במקום לקפוץ במדרגות למעלה, הם מחכים ליד הדלתות של תא השייט, ברגע שהן נפתחות, הם שוחים פנימה אל תוך תא השייט, וכשתא השייט מעלה למעלה את היאכטות, הדגים עולים למעלה בלי להתאמץ, בלי לקפוץ, וזו דוגמה נפלאה לפתרון חד פעמי מבריק של הדגים האלה להתגבר על הפרשי הגובה.